ויני את שלמוס לשון, שיעור תרגול 13. ראשית כל, בואו נשמע את המספרים מ-1 עד 22. Los números 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20. 21, 22. דרך טובה ללמוד מספרים בכל שפה היא לשנן אותם בקבוצות של 3. כלומר, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, וכך לפחות 7 פעמים. אחר כך, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 4, 5, 6, גם כן לפחות 7 פעמים. ואז מתחילים מההתחלה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, וכן הלאה וכן הלאה. במספרים 11 עד 15 המאפיין המשותף הוא הסיומת זה או ג'ה, 11, 12, 13, 14, 15. מ-16 עד 19 המכנה המשותף הוא התחילית דיאז, דיאזי 6, דיאזי 7 וכן הלאה. הקדישו כמה דקות לשנן את המספרים בלדינו מ-1 עד 20. בשיעור דיברנו על הרמניקה ועל איז'יקו, הרמנה הרמניקה, איז'ו איז'יקו. אם מילה כבר מסתיימת בצליל קו, כמו למשל בנקו, ספסל או שולחן משרדי, בנקו, לא נאמר בנקיקו, במקום זה נאמר בנקיטו. ועכשיו קצת תרגול. אתם תמלאו עכשיו את מקומו של שמעון בשיחה. אמרו, שלום רינה. Buenos días, רינה. Salud y vida. ¿Qué hora es? אמרו, השעה 10, עדיין מוקדם. Son las 10. Ainda es temprano. No, para mí es tarde. שאלו, למי את מחכה? ¿A quién esperas? A mi hermanico. Debe venir a las 11. אמרו, את מחכה לדוידי, באמת שהוא ילדון טוב מאוד. ¿Esperas a Davico? En verdad que es un hijico muy bueno. מצוין. כעת אמרו השעה 10. Son las 10. Son las 10. המילה וחצי, כמו ב10:30, היא אימדיה. אימדיה. אמרו השעה 10:30. Son las 10:30. Son las 10:30. השעה 5:30. Son las 5:30. Son las 5:30. המילה ורבע היא y un cuarto. Y un cuarto. Un cuarto רבע. Y un cuarto ורבע. אמרו השעה 10:15. Son las 10:15. Son las 10:15. האם אתם זוכרים דרך נוספת לומר השעה 10:15? התחילו במילה לאורה. מצוין. La hora es 10:15. La hora es 10:15. אמרו השעה 8:15 בשתי הצורות. Son las 8:15 או La hora es 8:15. אמרו השעה 8:30 בשתי הצורות. Son las 8:30 או La hora es 8:30. Y un cuarto y media. ורבע וחצי.
איך לדעתכם תאמרו השעה 1? זהירות, השעה 1 היא כמובן ביחיד ולא ברבים. אם אומרים son las dos, איך נאמר השעה 1? ניחשתם? es la una, es la una. son las dos, es la una. איך תאמרו השעה 1:15? es la 1:15. es la 1:15. השעה 1:30. es la 1:30. es la 1:30. כדי להיות מדויקים יותר או למנוע אי בהירות ואי הבנות, נרצה להוסיף לעתים ציון זמן כמו בערב. השעה 10 בערב. בלדינו אומרים של הערב. המילה ערב היא כמו המילה מאוחר. תדרה. שימו לב, לה תדרה. המילה ערב היא מילה בנקבה. איך תאמרו בערב או מילולית של הערב? de la tadre, de la tadre. אם כך, איך תאמרו השעה 6 בערב? son las 6 de la tadre. son las 6 de la tadre. השעה 5 בערב. son las 5 de la tadre. son las 5 de la tadre. התחילו בלאורה ואמרו השעה 6 בערב. La hora es 6 de la tarde. La hora es 6 de la tarde. איך תאמרו ב-6 בערב? A las 6 de la tarde. A las 6 de la tarde. אמרו ב-8:30 בערב. A las 8:30 de la tarde. A las 8:30 de la tarde. כעת אתן לכם תשובות, ואתם תנחשו מהי השאלה שעליה כל תשובה עונה. Son las 10. ¿Qué hora es? Espero a mi hermanico. ¿A quién esperas? David debe venir otros 10 minutos. otros 10 minutos פירושו בעוד 10 דקות. David debe venir otros 10 minutos. ¿Cuándo David debe venir? מצוין. ולסיום אמרו בלדינו את המשפטים הבאים. אחי צריך להגיע בשעה 1. Mi hermano debe venir a la 1. אין לך הרבה זמן. No tienes mucho tiempo. אתה מחכה לבן הדוד שלך? Esperas a tu primo? כבר מאוד מאוחר. Ya es muy tarde. עדיין מוקדם. Ainda es temprano. השעה 12. Son las 12. עד כאן ויני את שלמוס לשון, שיעור תרגול 13.